ברשות מוריי ורבותיי, נדבר על פרשת קורח, שהיא גם כן פרשה לא פשוטה, שכמעט וגרמה לאסון נורא חס ושלום בעם ישראל. כי המחלוקת היא דבר שמדרדר את האדם מדחי אל דחי. אדם מאבד את הראש, היא מתחילה בדברים קטנים ויכולה להגיע לדברים נוראים. אם לא מפסיקים אותה, זה סכנה גדולה. רבנו בחי אומר שהמחלוקת מתחילה במם, דהיינו כולה סתומה, יש רק פתח דק. ואחר כך אם לא מפסיקים, אם מפסיקים הופכים אותה למם סתומה ונגמרה המחלוקת. אם לא מגיע לחטא שפתחה פתוח לגמרי, ואם לא מגיעים ללמד אותיות מחלוקת, הלמד ראשה גבוה מכל האותיות שהכל יוצא החוצה, ואם לא מגיעים לקוף, שזה רש עם מקל, מגיעים למקלות אפילו, ואם גם שם לא מפסיקים, אז המחלוקת מסתיימת בתו, תו זה תחנה אחרונה, קרע ורבץ, מי יכול להזיז אותה? הנה קורח, ראש הסנהדרין, פיקח היה, אבל הקנאה יכולה להביא את האדם, לחלוק אפילו על משה רבינו, אפילו על השכינה. הקנאה מעבירה את האדם על דעתו, פשוט הופכת אותו לשוטה, מתחיל להשתגע. מה היה לו לקורח? ראש הסנהדרין וכל המשפחה שלו בלוויים, יש להם תפקידים נכבדים. אבל למה משה מלך ולמה אהרון כהן גדול? השם אמר, והוא יודע שהשם אמר, והתחיל לעשות פלפולים כדי לסתור או לפרוך נגד השם ונגד משיחו, נגד משה רבינו. ואז משה אומר להם, קחו לכם מחתות קורח וכל עדתו, ושימו עליהם אש, ושימו עליהם קטורת, תעמדו מחר. קורח חכם, קורח פיקח ויודע שלהביא קטורת זרה, זה אש תשרוף אותו ואת כל עדתו רחמנא ליצלן. והם באים, יודעים שימותו. זה ברור היה להם. הקנאה לא נתן, כבר השתלטה עליהם. כתוב אומר, הורכב עצמות קנאה. הקנאה יורדת ומעמיקה עד לעצמות. מרכיבה את העצמות, מבלבלת את הדעת. הופכת את האדם לשוטה גמור. לא בכדי, אמרו רבותינו ואבות, הקנאה והתאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. מוציאים אותו כפשוטו. אם אדם לא מגביר את כוחותיו, ויש כוחות לאדם, בסוף הקנאה קוברת אותו והתאווה קוברת אותו, מוציאה אותו מן העולם. אומר להם משה, זאת עשו, קחו לכם מחתות, תנו בהם אש, שימו עליהם קטורת. והיה איש של בחר השם, אמר להם פורש, רק אחד יבחר. רב לכם בני, תפסיקו. והם לא רוצים להפסיק, משה הולך אליהם, ומדבר איתם, מוריד את מכבודו, מוחל על כבודו, והולך ומדבר איתם. ושום דבר, ואמר להם בוקר ויודע השם, והם ממשיכים. בסופו של דבר, משה רבנו ראה שהדבר הזה דווקא בגלל גדלותו של קורח. עלול להיות פה שהמחלוקת השתרש בעם ישראל, ואז משה עליו השלום עמד והתפלל אל השם, אל תפני מנחתם, לא חמור אחד מהם נשאתי ולא הריעותי את אחד מהם. ויאמר אתה וכועתך יהיו לפני השם עם אהרון. וקחו איש מחתתו, רחמנא ליצלן, ויקחו איש מחתתו, לא נבהלו, הקנאה כבר שיגעה אותה. השם ישמור, יצא אש מלפני השם, ואכלה אותה, רחמנא ליצלן. ואז כבוד השם נראה אל העדה, ועוד פעם אלה שנשארו עדיין היו עומדים וצועקים. אמר להם משה, העלו מסביב למשכן קורח.
ואומר משה רבנו, אם בריאה יברא השם, אם הבריאה הזאת כבר קיימתו, אם לא יברא השם, עכשיו ותפתח הארץ את פיה, ובלעה אותם, הם יכולים לשם אפילו תינוקות, ללמד כמה מסוכנת המחלוקת. והמחלוקת על פי רוב, היא לא לשם שמיים. על פי רוב, לצערנו, היא בשביל התנצחות. על פי רוב היא בשביל קנאה שאדם מקנה. היא יכולה להביא חורבן נורא על כלל העם רחמן הליצה. צריכים להיזהר מה זה, אדם ישמע חרפתו ולא ישיב. יקיים את נפשו, כמו שאמר דוד המלך, ואני כחרש לא ישמע, וכאילם לא יפתח פיו, כדי למעט במחלוקת. שאם לא כן, חס ושלום הוא יגרר, אפילו אם בהתחלה יהיה צודק, ייקח רק מעט זמן ושום אחד כבר לא יצודק. כשהרוחות מתלהטות, וזה אומר, כבר אף אחד לא יכול להיות צודק. גם מי שצודק צריך לברוח מהמחלוקת. כי אם הוא לא יברח, ומיד גם הוא לא יהיה צודק. בלהט האש המתלהבת ומשתלהבת, שורפת את הכל רחמנא ליצלן. כי אדם אחרי ששומע ושומע כבר מתחיל לדבר, על כן אמרו, תולה ארץ על בלימה. אין העולם תלוי ועומד אלא על מי שבולם פיו בשנה. בולם. הופך את המם של המחלוקת הראשונה, שבה פותחים את המילה מחלוקת, הופך אותה למם סתומה. בולם פיו. בשד מיד. בולם ומחליט לו לדבר. בזה הוא יכול לעמוד. שאם מתחיל, אין לדבר סוף. רחמן יצילנו מן המחלוקות, ויהי שלום בחילנו ושלווה בארמנותינו, ונזכה לקיומו של עם ישראל באהבה ובנדבה ובלב שלם, אמן ואמן.